כרגע הרצאה של האדון מר שגב שילטון. היית יכול להיבחר לכנסת, אבל אתם עוד לא יודעים מה נושא ההרצאה, גם אני לא יודע, אז בוא ניתן לשגב להציג אותה. אהלן, מה ההרצאה? אוקיי, רציתי להראות לכם, חוץ מהעבודה בסטארט-אפ שאני עושה כמה דברים, בין היתר אני מכין פורמטים בטלוויזיה, אוקיי? כן, יש לי פורמט חדש, קוראים לו האקווריום, אוקיי? בואו נדבר, זה ריאליטי חדש, אם תאהבו אותו אולי נפיע אותו לערוץ 10 או מישהו, וגם אתם תאכלו את זה. אופה, האקווריום, אוקיי? אוקיי, זה הריאליטי הבא. פורמט חדשני, אף אחד לא ראה, אתם הראשונים שרואים את זה, אוקיי? אף אחד לא ראה את זה. ארבעה מתמודדים שוחים נגד הזרם. פורמט רציני, רגע. הפורמט ניתן לשכפול בשפות שונות, אין שום בעיה לשכפל את השפות. ניתן לשידור באינטרנט בטלוויזיה, והקהל הבית יוכל להשתתף, והדבר הכי חשוב, שהם ניתנים להדחה בקלות, במים, בשירותים, אתם יודעים. אוקיי. למה דגים? באיזה פורמט? עשו איתי ארבעה דגים שנמצאים בתוך האקווריום. די הזוי, אוקיי? למה דגים? אל תמיד לא עושים יותר מדי רעש, זה חשוב מאוד. דבר שני, הם יודעים לשחות, אבל היינו אקווריום, אתם יודעים, כמו שיודע לשחות, אז זה חשוב. הם יודעים את הזיכרון, אז יהיה המון אקשן, אוקיי? אני מזל דגים, אז אם יש לי איזה סנטים, דגים. עם הדחה בקלות, עוד פעם, זה נורא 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 חשוב. נציג לכם כמה מתמודדים, דבר ראשון, ג'פרי פרידמן, אוקיי? הוא גר בהרצליה, פה קרוב לשם, אתם יודעים. הוא אוהב גפילטה. המטרה שהוא הגיע לתפקיד לחברים, גם אותו לחיים, דייג אוהב דגים, אתה יודע, וכמובן, כמו לכל אחד פה, של טוויטר, ג'פרי דה פיש. אוקיי? עד לכאן סבבה. אביב גולדין, אוקיי? הוא מתל אביב, אתם יודעים, גם שם יש ים. אוקיי, מאכל הוא סושי צמחוני. קורה. מטרה, הוא רוצה להתפרסם. מוטו לחיים, שוחק כמו דג במים. אתה יודע מה זה אומר? זה מה שהוא אמר להפקה, ואימא שלו אומרת שהוא ממש דג זהב. אז... קוראים לו אביב תל אביב, אז הוא מחפש אותו, אולי תמצאו. אוקיי, יש מיטל סלומון, אוקיי? היא מבת ים, מיטל סלומון. האכל ההוא זה פיש אנד צ'יפס, היא באה בשביל למצוא חתן. מוטו לחיים שלה זה שאין תרבי דגים בים, אוקיי? והטוויטר, מיטל ריק, אתם יודעים, נסע למצוא חתן, אולי תעזרו לה. נתנו גם את חיים לוי, אוקיי? הוא בא מאשדוד, הוא אוהב ריימן. המטרה שלו זה לנצח, ואת המוטו תקראו אתם לבד, אוקיי? נראה לכם איפה שנייה דג. וחיים עוזיר. עכשיו, לגבי הלוקיישן, זה הדבר הכי חשוב בכל ההפקה שלנו, אוקיי? הדבר הוא עצום, אוקיי, לא ראיתי דבר כזה. ציון צילום תת-תלמי, באמת המשוכלים שקורו. התאורה הביאו אותה במיוחד מאנגליה, ילדים מתחת למים. שלושה אנשי הפקה לא להתמודד, כמו איזה תקווה של הפקה. וצוות מתורגמנים, זה תוכל להבין מה זה לדגים אחרים. זה כמו של ההפקה. עכשיו, בשביל שאולי יאהבו אותנו בטלוויזיה, אולי נראה לכם איזה פרומו, תגידו מה דעתכם, אוקיי?
למה סגר? התחרפנת על כל הראש, בואי נראה. תגיד, אפשר לחיות כפיים לסגר שיטאו!